עצמי את העיניים וקחי כמה רגעים למצוא תנוחה שנוחה לך. התחילי לשים לב לנשימה שלך, איך האוויר נכנס לאף, ממלא את הגוף ואיך הוא יוצא לאט. עבור כולנו זו הייתה שנה מאוד לא קלה. היו בה כאב, חוסר ודאות, רגעים שהרגישו שאין בהם תקווה. אנחנו כאן עכשיו כדי לקחת רגע לעצור. ליצור לעצמנו קודם כל מרחב להרגיש בו את כל מה שעולה. אנחנו כאן כדי לתת מקום לכל מה שהיה, להניח אותו בעדינות ולהתחיל מחדש. ניקח רגע להניח את הכאב והכובד שהשנה הזו הביאה איתה ולזמן תחושות חדשות של תקווה, התחדשות ואמונה בטוב. עם כל נשיפה דמייני שאת משחררת בהודיה רבה את השנה החולפת ואת כל מה שעברת בה עם עצמך. עם כל שאיפה הזמיני על תוך הגוף תחושה של פתיחות ואפשרות להתחלה חדשה. הביאי את תשומת הלב אל כפות הרגליים שלך ואל המגע שלהן עם הקרקע. קחי לך רגע להתבונן על התחושות שנמצאות שם. האם יש תחושת כובד או כלילות? אולי הרגשת שנה פחד משינויים, תחושת תלישות או קושי למצוא יציבות. עם כל נשיפה דמייני את כובד הרגליים מנמס אל האדמה, משחרר את כל מה שהכביד עלייך והקשה עלייך לנוע. עם כל שאיפה מזמיני תחושת יציבות, ביטחון ועוגן, כמו קרקע חזקה שמחבקת ותומכת בך בכל מקום שבו תהי. תני לעצמך להרגיש את הידיעה שאת תמיד שייכת לעצמך ולמקום שבו את נמצאת. העבירי את תשומת הלב לקרסוליים ולשוקיים שלך. שימי לב אם האזור הזה מרגיש רפוי או מתוח, ואפשרי לו להתרכך מעט עם כל נשימה. אפשרי לשוקיים ולקרסוליים להרגיש יציבות, כמו עמודים שתומכים בך. היו השנה רגעים בהם בטח הרגשנו חוסר איזון בין יציבות לתנועה, או חוסר ביטחון בדרך שלנו. עם כל נשיפה נשחרר מאיתנו את התחושות האלו, את הקושי לזוז, תחושה של עמידה במקום. עם כל שאיפה נזמין תחושת גמישות, כוח רך שמאפשר לנו להתקדם וגם לשנות כיוון כשצריך. נאפשר לתנועה לזרום ברכות דרך הקרסוליים והשוקיים שלנו, כדי לאפשר לנו לנוע בחופשיות, בביטחון ובקלילות. כעת עברי אל הברכיים והרגישי איך הן מתחילות להתרכך בלי מאמץ, רק דרך תשומת הלב שלך. אפשרי לתחושת הדריכות
והכובד להתפוגג. הברכיים שלנו נושאות אותנו קדימה, תומכות בתנועה שלנו. יחד עם זאת הן רגישות, מזכירות לנו שלפעמים גם אנחנו זקוקות לתמיכה. ננסה להיזכר ברגעים בהם חשנו שקשה להישען על אחרים, או לבקש עזרה כשהיינו זקוקות לה. עם כל נשיפה נשחרר את הכובד הזה, את התחושות שאולי עיכבו אותי מלהיות נתמכת וגרמו לי להחזיק הכל לבד. עם כל שאיפה נזמין תחושת ביטחון ורקות, ידיעה שיש מי שיכול להחזיק אותי ושאני יכולה להחזיק את עצמי. דמייני את הברכיים שלך חזקות אך רכות, מוכנות לשאת אותך קדימה וגם לאפשר לך לעצור ולהישען כשצריך. ועכשיו שימי לב לירכיים שלך ודמייני אותן כמשטח יציב וחזק, מאפשר לך לשבת או לשכב ברוגע. משם תפסי מעלה אל האגן, אל מרכז הכובד של הגוף. שימי יד על אזור הרחם והתבונני אילו תחושות עולות מתוכו. מתח, קיבוץ, או אולי רוגע והתרחבות. אולי השנה היו רגעים בהם הרגשת קושי להחזיק את עצמך בתוך סיטואציות רגשיות. אולי אגרת בתוכך רגשות עמוקים, כי לא הרגשת שזה עדיין בטוח לפגוש. דמייני את האזור הזה בגוף שלך כמו מיכל שמתרוקן בעדינות. מאפשר לך לשחרר כל כובד רגשי ולפנות מקום לרוגע. עם כל נשיפה מפזר כל מתח שהצטבר שם במהלך השנה החולפת. כל חוויה ששמרת עד עכשיו כי עדיין לא הרגשת מוכנה לשחרר. עם כל שאיפה נזמין תחושת עוגן פנימי, בו אני יכולה לחזור ולהתייצב מול כל חוויה רגשית ולעשות לה מקום בטוח בתוכי. נרגיש את היציבות הזו הולכת ומעמיקה, יחד עם היכולת לפגוש את עצמנו ברכות. נאפשר לאגן להתמלא בתחושת שלווה ורוגע עם כל נשימה. כעת, הביאי את תשומת הלב שלך לבטן ושימי לב לתנועה שלה עם הנשימה, כיצד היא עולה ויורדת ברכות. אולי יש שם תחושת הקלה, שקט, או אולי פשוט ריק. כולנו חווינו השנה רגעים בהם התרחקנו מהתחושות שלנו, או לא עצרנו להקשיב למה שהגוף והרגש מנסים לספר. עם כל נשיפה נשחרר את המתחים שהצטברו שם. כעס שלא קיבל מקום, פחדים, או תחושות של חוסר הקשבה לעצמי. ניתן להם להתפזר בעדינות ולאט. עם כל שאיפה נזמין תחושת הקשבה וחיבור לאינטואיציה, לרגשות ולצרכים ולכל התחושות שעולות מבפנים. ניקח רגע לנשום אל הבטן
נרגיש איך היא הופכת רכה ונינוחה למרחב שקט ונעים שבו לכל תחושה יש מקום. עכשיו העבירי את תשומת הלב שלך אל החזה ואל תנועת האוויר הנכנס והיוצא מהריאות. בדקי עם עצמך מה עוד אפשר לשחרר בגוף כדי לפנות מקום לחמצן ולאנרגיית חיים לזרום בחופשיות. שימי לב לפעימות הלב שלך. אולי תרצי להניח עליו לרגע יד, לחוש אותן ולשאול, מה שלום הלב שלי כרגע? החזה שלנו הוא המקום שבו אנו חוות רגשות עמוקים של אהבה, נתינה וקבלה. אולי השנה חווינו רגעים בהם הרגשנו שקצת שכחנו את עצמנו. אולי היו רגעים בהם רציתי כל כך לפתוח את הלב שלי לאהבה, אבל פחדתי. עם כל נשיפה ניתן לפחדים ולתחושות האלו להתמוסס כמו עדים שנעלמים באוויר. עם כל שאיפה נדמיין את הלב שלנו מתרחב ונזמין אליו תחושת חמלה ואהבה לעצמי, אהבה לאחרים ואהבה לחיים עצמם. ניתן לתחושת קבלה ושלווה למלא את הלב שלנו. דמייני את החזה מתרחב באוויר טרי שמאפשר לך מרחב בטוח בו את יכולה לנשום בחופשיות ולהרגיש שלמה, אהובה וראויה. תעבירי את תשומת הלב לכתפיים שלך. איך הן מרגישות? אולי יש בהן כובד קל או תחושה של מתח שמבקש להשתחרר. עם כל נשיפה דמייני שאת משחררת ממך משקל כבד. את כל הפעמים בהן אולי לקחת על עצמך יותר מדי אחריות והרגשת שאת קורעת תחת המסע הנפשי. אפשרי לכתפיים שלך לנוח כעת, להפוך קלות ורקות יותר עם כל נשימה. עברי בעדינות אל הידיים שלך. שימי לב לאצבעות, לכפות הידיים ולחום הזורם מתוכן החוצה אל העולם. עם כל נשיפה נאפשר להן להיות רפויות ורקות. עם כל שאיפה נדמיין את הידיים שלנו פתוחות לרווחה, מוכנות לתת בנדיבות וגם לקבל בשמחה. נזמין תחושת איזון בין הנתינה שלי לאחרים לבין מה שאני בוחרת לקבל בחזרה. ולבסוף, הביאי את תשומת הלב שלך לצוואר ולראש, והרפי גם שם את כל המתח שהצטבר. עברנו השנה תקופות של בלבול, אולי גם של קושי להתרכז, תחושת עומס של מחשבות. עם כל נשיפה, שחררי את המחשבות האלו. תני להן להתרחק כמו עננים שנעלמים ברוח.
עם כל שאיפה הזמיני תחושת בהירות, כלילות ומיקוד. דמייני את הראש שלך, את התודעה שלך, פתוחה להתחדשות, מלאה באנרגיה של רוגע, של חופש ושל רוך. ועכשיו, קחי לך רגע לדמיין את עצמך בעוד שנה. דצמבר, סוף שנת 2025. תני לעצמך לראות את עצמך רגע במקום הזה. שימי לב מה את מרגישה בגוף, מה את מרגישה בלב. אילו תחושות עוברות בך כעת כשאת מתחברת לחזון הרגשי הזה? תזמיני על כפות הרגליים תחושת ביטחון ויציבות. תני ללב שלך להתמלא בתחושת כלילות, חום וחיבור. תרגישי את ההתרחבות שאת חובה כשאת יודעת שעברת בשנה הזאת תהליך של צמיחה והעמקה. שחיזקת את הקשרים שלך עם עצמך ועם הסובבים אותך, ולמדת משהו חדש על עצמך ועל הייעוד שלך. את כבר עדה לכך שחווית שינויים מרגשים, ולזה שמצאת יותר ויותר רגעים של שקט פנימי. שימי לב לתחושת הגוף הזו. תני לעצמך רגע לשקוע במקום שבו את מרגישה חזקה, בטוחה, פתוחה לאהבה ולחוויות חדשות. תני לעצמך כמה רגעים עם התחושה הזו, להרגיש את הרטט שלה בכל חלק בגוף שלך, כאילו זה קיים כבר עכשיו. כמו זיכרון מהעתיד, תני לה למלא כל חלק בגוף שלך, כדי שידע איך לכוון אותך לשם. בסיום התרגול, כשאת מרגישה פתוחה ורגועה, נשב יחד לרגע נוסף ונקדיש מחשבה ותפילה לשלום שימלא אותנו, את ביתנו, את שכנינו ואת הקהילות בעולם סביבנו, לשובם הביתה של כל החטופים במהרה ובשלום, ליכולת שלנו כפרטים וכקהילה להתחבר מחדש, לרפא את הכאב ולהאמין בטוב שבאופק. ניקח רגע לנשום עמוק ולהרגיש את הכוונה הזו בגוף שלנו. תחושה של רוגע, של אמון ושל תקווה, שמתחילה מהלב שלנו ומתרחבת החוצה. נקדיש אותה לעצמנו, לאהובים שלנו, ולכל מי שזקוק לריפוי ולחיבור מחדש באשר הוא. שהתחושות של אהבה ותקווה שמילאו אותך בתרגול ימשיכו להאיר לך את הדרך וללוות אותך בשנה הקרובה. תרגישי חופשייה לחזור לתרגול בכל רגע שתרגישי שאת זקוקה לו.
כשאת מרגישה מוכנה, קחי כמה נשימות עמוקות. תתחילי להזיז בעדינות את האצבעות, הבעונות, אולי לסובב את הראש מצד לצד. תראי אם יש חלק בגוף שמבקש ממך תנועה ברגע הזה ממש. אגן, כתפיים. כשתרגישי מוכנה, פיקחי לאט את העיניים. קחי רגע לכתוב מה הרגשת, מה שחררת, מה הזמנת. אם תרגישי שזה מתאים, אולי תכתבי רק 2-3 החלטות שאת רוצה לקחת לשנה הזו. דברים שחשובים לך, דברים שאת רוצה לצעוד בהם. תני לדברים האלו להנחות אותך וללוות אותך במהלך השנה הקרובה. שתהיה לנו שנה של חיבור, של בריאות ושל אהבה.